אחרי המשבר הכלכלי בשנות ה-80, מתחילות לפעול חברות כוח אדם כתחליף להעסקה ישירה. כחלק מהניסיון לשמור על זכויותיהם של העובדים, מחוקקים חוק חברות כוח אדם. בעלי חברות כוח אדם מוצאים פרצה בחוק, מפטרים עובד אחרי 9 חודשים בלבד. בשנת 2000 סותמים את הפרצה בחוק, אך הוא מעוקב בחוק ההסדרים. בשנת 2008 החוק מועבר על ידי לחץ של ההסתדרות. לאחר מכן מחליפים את חברות כוח האדם לחברות קבלן והניצול נמשך. במשך 5 ימים נערכה שביתה כללית במשק על זכויותיהם של עובדי הקבלן. משווים את התנאים, קולטים את העובדים, סותמים את הפרצה.